אוקיי, זו שאלה שמישהו שאל. מה זה שלום בשבילך? מה זה אומר? שלום? השלום בשבילי זה אומר שלערבים יהיה טוב וליהודים יהיה טוב. שתי הכיוונים. לא ייתכן שלום שרק לי יהיה טוב. שיהיה להם כלכלה טובה, שלנו יהיה כלכלה טובה. מצידי שאני אלך לבקר שם, שהם יבואו לבקר פה. אם אפשר לתת להם ידע, סגסוג, לעזור להם. שלום אמיתי, שלום חם, לא שלום על הנייר, רק אי לא חמה. שלום של אהבה, שלום של נשמה. ואם אנחנו במזרח התיכון זה המקום הכי הטוב בכל העולם. כולם אומרים את זה. זה יכול פה לשגשג רק אם יש שכל למנהיגים לעשות פה את המקום הכי הטוב בעולם. זה שלום. אוקיי. ואתה בטח רוצה, אתה חצי סורי, אתה בטח רוצה שלום עם סוריה? אני רוצה שלום עם כולם, לא רק עם סוריה, לא דווקא סוריה. אני רוצה שלום חם יותר עם מצרים, עם הפלסטינאים, עם הירדנים, עם הלבנונים, שיש שלום עם החיזבאללה, שיש שלום עולמי. נמאס מהמלחמות. מה? תראה, אני למדתי פעם קרב מגע. המאסטר שלי אמר לי דבר אחד, למה באת פה ללמוד? אמרתי לו, כדי לנצח. אמר לי, בקרב אין מנצח, יש רק מפסידים. תיתן 10 בוקסים, הוא יקרב לו, אתה תקבל 1, אתה לא ניצחת. לא ניצחת, אתה הפסדת אם יכלת למנוע את זה בפה. אתה מבין? אין במלחמה מנצחים, במלחמה יש רק מפסידים. אז אנחנו נהרוג 1,000,000, הם יהרגו 4 חיילים. הפסדנו במלחמה הזאת. בשביל מה מלחמה טוב? בשביל מה? אני מצידי לסגור את כל המפעלים שמייצרים נשק, לעשות אותם הייטקים. זה החלום שלי. אבל רגע, יש לי שאלה. אז בקיץ שיש מלחמות עם עזה כל פעם, אתה בעד או נגד? אני נגד, בעיקרון למלחמה. אבל אם אין לי ברירה להגן על עצמי, אז אין לי ברירה. אקום להרגך, השכם והרגהו. אין לי ברירה, אני לא אגיד להם בוא. אז אוקיי, אז רגע, אז נגיד שהם שולחים טילים, אז אתה אומר, לא נעשה משהו או כן נעשה משהו? ואם נעשה, זה הורג הרבה אנשים. אין לי ברירה. אז מה, אני אגיד להם, בוא, תשלחו לי טילים? אני חייב להגן על העם שלי. הבן שלי לוחם, אני הייתי לוחם. לא הייתה ברירה, אבל לא עשיתי את זה בחפץ לב. מחוסר ברירה, מחוסר יכולת לעצור את זה. אם אני אבוא עכשיו, למשל, ירביץ לך, מה אתה תעשה? תגונן על עצמך או שתגיד לי תן לי עוד? אתה תגונן על עצמך. אבל אם אפשר למנוע את זה בדרכי שלום, בדרכי נוער, אפילו אני לא פנאטי, אין להחזיר שטחים. אני בעד להחזיר שטחים, אבל בתנאי שאני אחזיר שטחים ושזה יהיה שלום אמיתי. לא שאני אחזיר שטחים ויראו משם טילים. אני כן בעד להחזיר. אין לי בעיה שירושלים תהיה בירה לשתי העמים. אין לי בעיה, אבל בגלל שיש שלום אמיתי. אני בעד לחלק, אין לי בעיה. מה זה משנה אם זה פה ירדני או ישראלי? אבל אם אני יודע שיש שלום אמיתי. פלסטיני, אתה מקווה. פלסטיני, ירדני, זה היינו נוח. העיקר שלום אמיתי. אתה מבין שיהיה עם מי לעשות שלום. אנחנו רוצים שלום. אנחנו נולדנו פה, אני יליד הארץ. אתה יודע כמה מלחמות עברתי? מי יש לו כוח לזה? מי רוצה את זה יותר? אני רוצה לראות את הנכדים שלי שגדלו, יש לי נכד בגיל שנה, בעוד 17 שנה שהוא ילך לצבא של שלום. בעזרת השם. מה שאמרתי על הילד שלי, שהילד שלי יתגייס, יהיה כבר צבא של שלום. התבדיתי. אני רוצה היום שהנכד שלי יגדל לצבא של שלום. מה שלום? What does peace mean to you? מה הפירוש לשלום? שלום זה כולל הכל. זה יחסים טובים, זה כלכלה טובה, זה שלום בין בני אדם, שלום עם השכנים שלנו, שלום יביא לשגשוג כלכלי, יביא ליחסים בינלאומיים, לחיים טובים. זה שלום. שאתה יודע שאתה תקום בבוקר והחיים יהיה נורמליים, כאילו. כן, ואתה לא תחשוב. נורמליים זה ביחס למה בעיות שאתה יש רגיל. בכל מקום. בעיות יש בשוויץ, ובעיות יש באיטליה, ובעיות יש בכל מקום. אומרים,
נקי מבעיות שלא יכול להיות, האנושות לא נקייה ממנו, אבל המצב של סכסוך כל הזמן הוא מצב לא טוב. לא טוב. צריך לוותר ולעשות שלום. איך? אין לי את הפורמולה. אוקיי. לך יש? אם לי יש רע. כן, הפורמולה. פורמולה לא תשמע, עוד מאז קין והבל לא היה שלום, אז לך תמיד תהיה פרנסה ביישוב סכסוכים. לצערי, כן, נכון. אז זהו, אין את המרשם לשלום, כי אנשים הם מטבעם לא יכולים... כן, נכון, אנחנו בנויים למלחמות יותר. בנויים לציד, נשאר לנו הרגע של... ציד זה לצורך אוכל, והאדם זה היצור החי היחיד שנלחם אחד בשני שלא לצורך אוכל. אבל כדי להשיג את האוכל הוא רב אחד עם השני. לא קשור לאוכל, קשור לאמונות, קשור לא יודע, לטריטוריות, לאמונות, מלחמות, כל ההיסטוריה זה מלחמה ומלחמה ומלחמה ומלחמה. כנראה יהיה ככה לעולמי עד כל זמן שהגן האנושי יתקיים. מה זה שלום בשבילך? מה זה שלום בשבילי? וואו. שלום בשבילי זה... שטוב לכל הצדדים. מה זה שלום בשבילך? שלום בשבילי? שאנשים יודעים לחיות ביחד, עם כבוד, אחד לשני. זה גדול. אני אשאל לך, מה זה שלום בשבילך? שלום זה שכל האנשים מסתדרים אחד עם השני וכל אחד שומר אחד על השני ועוזב אחד את השני במנוחה קצת. מה זה שלום בשבילך? שלום? מה זאת אומרת? שלום, אם אתה חושב על מצב של שלום פה בערבי יהודה. כן. עם הערבים אפשר לעשות שלום. נגיד שהיה אין דבר אפשר. כזה נגיד, תראה מציאות. אוקיי. ניסו לעשות שלום, ניסו למשל להחזיר את יחזות גוש כתף, אמרו יש שלום. קיבלנו קדחת. רק זרקו עלינו טילים וזה והכל. אוקיי, אבל מה זה שלום בשבילך, כאילו? שלום זה שהערבים לא יהיו פה, ושהם לא יפסיקו לעשות לנו כל מיני צרות ובעיות. אבל אם לא יהיו פה, הם לא יעשו. אם הם לא יהיו פה, אז יש שלום. אוקיי, נגיד שהם פה, הם חייבים להיות פה, נגיד. מה זה מצב של שלום? איתם. מצב של שלום? מה זה מצב של שלום? מצב של שלום, אם הם פה, קשה להגיד, כי אי אפשר לעשות שלום עם הערבים. לא, מה, זה קשה להגיד. כן, אבל הוא שואל אותך. הבנתי, מה יהיה? מה אתה רוצה שיש? כן, פנטזיה. יאללה, נלך על פנטזיה. מה אני רוצה שיש? מה זה שלום? כן, שהם יהיו בגבולות שלהם, שלא ייכנסו לארץ. שיהיו בגבולות שלהם, כל אחד הגבולות שלו. הם גרים בג'נין, הם גרים באום אל-פחם, בעזה, וזה שישארו שם, שלא יחדרו אלינו. אוקיי. שלא יהיו פה. אבל אתה כרגע... כל תהיה להם מדינה. אבל רגע, אתה כרגע נמצא בתוך חברון. שהם גרים, הכל מסביב. חברון מלכתחילה זה של יהודים. אוקיי, אז איפה יהיה הגבול, כאילו, לפי דעתך, איפה הם צריכים לעבור, כאילו? לפי מה שאני חושב? כן, ברור, זה אתה, נו. זה איפה, מהרגע שמסתיים הקו שהיהודים גרים? כאן. אם נגיד היהודים גרים עד לפה, כל זה חברון, והם מסביב ערבים, אז מכאן, עד כאן. אבל, אוקיי. זה גם, בצד שם, זה גם, צד שני, סליחה, כן, סגור. זה גם, כאילו, זה מקום קדוש בשבילם. אז הם יכולים לבקר? אבל אין להם, זה מקום קדוש בשבילם, אם הם אומרים ככה, שיתנו הוכחה שזה, אין להם מראיה שזה מקום קדוש בשבילם. הם יודעים שהיהודים מתפללים פה, שיש פה איזה אחד משלושת האבות, והם לא יודעים שזה לא קדוש להם, אין להם שום ראיה והוכחה שזה מקום קדוש להם. אם היהודים מתפללים פה, אז זה סימן שיש פה משהו, אנחנו גם נתפלל פה. אבל להם זה קדוש, לא? הם חושבים שזה קדוש להם, הם לא יודעים שזה קדוש לנו, זה לא קדוש, כאילו, הם עשו את זה קדוש.
זה לא שכתוב בקוראן, לא כתוב שזה קדוש, ולא כתוב שהארץ שייכת להם. זה מה שאני יודע. לא כתוב שהארץ שייכת להם, הם מתעקשים. אתן רוצות, סבבה, טוב, נתחיל איתך. מה זה שלום בשבילך? שקט. עוד? אוקיי, כן. שקט. מה זאת אומרת שקט, כאילו? להסביר למישהו בחול, מה זה אומר? שקט, שלא צריך כל הזמן לחשוב על המצב הביטחוני. שקט שאפשר לצמוח ולהתפתח פה, לא לחשוש כל הזמן כלכלי, וגם סוג של שלום, לחשוב מה יהיה, כל הזמן לחשוב מה יהיה. לא לחשוב על לרדת מהארץ. זה לא הכי הסברה שיש. אבל גם תשובה לזה. אוקיי, בעיקר כבוד הדדי אחד לשני. חשבת על זה הרבה, לא. יפה. זה בעיקר שלום בשבילי. זה להבין את האחר, לכבד אותו. אוקיי. את חושבת שאת מרגישה שאת כן מבינה את האחר? אני באופן אישי כן. אוקיי. ולא הרבה. מאיפה? כאילו, סתם, מתעניין. מאיפה מה? כאילו, מאיפה את מבינה את האחר? ומי זה האחר? פה, כאילו, פלסטינאים, כאילו, אם מדברים על שלום. מה זה מאיפה? זה משהו פנימי, זה משהו ש... כאילו, זה הרגשה, זה כאילו, את רוצה להבין את האחר. לא, אני גם מבינה את האחר. אני מבינה שלא כולם כמוני, ושיש כל אחד את הדעות שלו ואת מה ש... האחר זה לא רק הפלסטיני, האחר זה גם החריג, האחר זה בכלל. כל אדם באשר הוא, זה האחר. אוקיי, אז בשבילך, בתור מישהו שגר בשדרות, מה זה שלום בשבילך? שלום? כמישהו שגר בשדרות זה קודם כל שקט. שקט זה הדבר הכי מרכזי, כי בסופו של דבר, בלי שקט זה בלתי אפשרי להתקדם. אוקיי? בשקט אפשר לגדל ילדים, אפשר לתכנן דברים, יציבות. יציבות זאת אומרת שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים. אוקיי, יציבות זאת אומרת שאנחנו יכולים לתכנן לטווח ארוך ולדעת שלמעשה ילד שמתחיל היום בכיתה א' בבית ספר כזה וכזה, הוא יסיים בלי פחד ובלי חרדות את הי"ב. אבל מעבר לכך, אם אני מדבר שלום בגדול, זה קודם כל כבוד. כבוד זה אחד הדברים שחסרים. כבוד מי למי? הונר, בין אנשים. אוקיי. הרבה פעמים כולם מתמקדים, וזה חשוב, אבל מתמקדים בכבוד בין ערבים ליהודים, בין שלום. אני אומר דבר אחר. קודם כל, אנחנו בתוך החברה צריכים לכבד את אחד את השני. וזה אני בטוח גם שמה. כי בסופו של באותו יום שאנחנו נכבד את אחד את השני, אז אנחנו נוכל גם להיות מלוכדים, ולפחות להסכים על הדברים. וזה בדיוק מה שחסר. So wait, so now to the question, what does peace mean to you? Well, peace is, first of all, it's a word that's been destroyed basically today, and nobody believes even that the term peace, and I can understand why. There's some organization that kind of destroyed this word, and speaking of peace, I need to peace now, I need to go to the toilet. You know. Well, okay, you told me what people are destroying it, but before you go take a piss, peace. What does peace mean to you as a person? Peace mean to me as a person, first of all, peace of mind for myself to, you know, something, peace for me is something that is about quietness, about calm, about no stress, about, it's not a utopia, I mean, it's something, you know, you can find peace basically everywhere. I mean, not in Jerusalem, unfortunately, because it's such a stress place. But peace for me is something, the opposite of stress, the opposite of tension, the opposite of rush. Peace is something slow, you know. And if you speak about peace as something diplomatic or maybe national or maybe political, peace for me means that this is my land as it is their land. I mean that we live in the same land, in equality, in the same conditions. I have the right to live here, they have the right to live here. Basically, you know, because we are only humans, what difference between me and you? No difference. And of course, you have long hair and I have short. That's it. That's it. I mean, if you always look for who is right, who is wrong, who is better, who is... I mean, of course we're not, you know, not all humans were created the same. Of course, but we come from the same place, basically, all of us, so why not live here and find the golden trail, the golden path?
And for every problem in the world, there's a solution. And for every conflict in the last, I don't know, 3,000 years, there was a solution. I mean, most of them, 95%. So why this conflict will not reach its end? It's about time. And I think that now people understand that enough is enough. We can't get them out of here, they can't get us out of here. This is what the governments also need to realize. That, yalla, come on. Get us money, it's about that. And both people, I think, and I feel that they have no hope and are tired from this. And we deserve better, that's all we say. You may now go take a piss. And now I'll go take a piss. Not number 2, just number 1.